מה העניינים? בסדר? בסדר גמור. ברוך הבא. אני מודה שהיה לי הרבה חשש. לי לא הייתה שום כוונה לבוא, ואני הודעתי את זה גם באופן חגיגי למנהל הסניף. כן, הסיפור הזה על הלקוחה היהודייה עירית והפקיד הערבי שיבלי הוא בדיוק מה שמאפיין את הסניף הכי ישראלי של לאומי בנצרת. עברתי בחשש, אין מה להגיד. והיום, שנתיים אחרי, אני רוצה להגיד שהליווי שלו והעזרה, אין ספק שזה מה שעוזר לנו לשרוד את התקופות הלא פשוטות שיש. אחמד ורון, כמו הרבה עובדים ולקוחות בסניף נצרת, הצליחו לתרגם סיסמאות של דו-קיום לשיתוף פעולה כלכלי בפועל. בסך הכל ההיכרות נוצרה פה בבנק. יחד הקימו מוסך מצליח, ויחד הם מנהלים את חשבונם בסניף הזה. אני רואה שהעולם צריך להיות ככה. החבר הכי טוב שלי זה אחמד, אנחנו כמו משפחה. מה שמתחיל כאן בשיחות על כסף מגיע מהר מאוד עם סיבות משותפות שבהן חוגגים יחד עובדים ולקוחות ערבים ויהודים. יצרנו את השיתוף הזה, יצרנו את החברות הזאת. זו חברות באמת מיוחדת ואמיתית. ובסופו של דבר, מה שהחל בהתנגדות מוחלטת של עירית לעבור לסניף נצרת, הפך לסיפור אהבה של ממש, סיפור אמיתי של דו-קיום. שיבלי בעיניי הוא קודם כל בן אדם, וכן, זה מה שקורה כאן, שבעצם אנחנו לא כל כך יודעים מי זה מה, וזה גם לא חשוב, וזה לא משנה. יהודים וערבים עובדים ביחד, וזה מה שאנחנו רוצים, אולי להפיץ הלאה במדינה כולה. בוקר טוב, היי אבי, קנית אוטו, תתחדש, אתה אצל היבואן, אני כבר מגיעה. להכיר את נינה אביטל מסניף לאומי בתל אביב, לפי הספירה שלה, זו הפעם ה-600 רק בשלוש שנים האחרונות שהיא ממהרת כך לסוכנות הרכב. הסוכנות מחכה לאבי להוט לרכוש לעצמו את ההאמר היוקרתי. בינו להגשמת החלום מפרידים 100,000 שקל. שלום אבי, שלום. נעים מאוד, פנינה בנק לאומי. נעים מאוד. תתחדש, קנית רכב נפלא. אני מבינה שכל מה שחסר לך זה 100,000 שקלים בשביל לצאת עם הרכב היפה הזה. מה שראית כאן זה הליך פשוט. הלקוח התקשר, הזמין רכב, חסר לו סכום מסוים, הגענו מיד, ותוך זמן קצר הכסף עובר ליבואן. רק לנו יש את האפשרות להעמיד ללקוח, במסגרת אותם הסדרים ייחודיים, את ההלוואה ללא ריבית וללא הצמדה כלל. כך שמבחינת הלקוח הוא יכול להגשים חלום ביתר קלות ולעלות לרכב חדש. במבט ראשון על המתקן הסודי של לאומי במרכז הארץ, אליו זורמים מדי ערב מאות אלפי צ'קים המגיעים יחד לסכומים דמיוניים. מדובר על מיליארדים, מדובר על עשרות אלפי צ'קים. אנחנו יכולים להגיע למאות אלפי צ'קים בלילה. בפעם הראשונה הסכים בנק לאומי להכניס מצלמה למקום הרגיש הזה, הפעיל בלילות, אחרי שכל הסניפים נסגרים. האחריות פה היא מאוד מאוד כבדה, גם למיין ולבצע את כל הפעילות בצורה מסודרת ותקינה, וגם לעמוד בלוח הזמנים. עובדי מסלקת הצ'קים של לאומי חייבים בתוך לילה אחד לסרוק ולמיין כמות אדירה של המחאות. עד עלות השחר חייבים כאן לסיים את כל העבודה. כשאנחנו מסיימים לילה והכל תקין והכל עבר בצורה מוצלחת והגיע בזמן ליעד שלו, מבחינתנו זה הישג אדיר. בקומה אחרת במתקן שמורה היטב גם כספת הצ'קים הדחויים. אנשים חושבים שצ'ק דחוי זה לחודש, יום, יומיים. חבר'ה, יש גם צ'קים פה ל-2015, שזה 8 שנים קדימה. אני אראה לכם פה דוגמה. 2015, הנה דוגמה, 28/12/2015 על סך 200 שקלים. צ'קים חיים, הם חיים אם הם כסף שעדיין לא יצאו לפירעון. והלקוח ישן טוב בבית ואין לו מה לדאוג כי יודע שזה בידינו.